שלום רב לכם, היו ימים. היו ימים שקראו לו בכלל הלמוט אוסטרמן. הוא נולד בגרמניה והגיע לארץ בגיל 5, וכנער היו ימים שהוא שירת באצ"ל, ואחר כך הצטרף לחיש של ההגנה לפלוגת הקומנדו של גבעתי, שהוא עלי שמשון. היו ימים שהוא נפצע באחד הקרבות במלחמת השחרור, אחרי שעבד שנתיים בעיתון הארץ, בכסף שקיבל מאגף השיקום של משרד הביטחון, עם ההכנסות שהיו לו מספרו בשדות פלשת, שבו תיאר את חוויותיו ממלחמת השחרור, רכש שבועון דל תפוצה בשם העולם הזה. בלי מורא ובלי משוא פנים הוא ערך את השבועון הזה במשך 40 שנה. היו ימים שהוא הפך את כותרת העיתון שלו למפלגה, והוא עצמו היה חבר כנסת בשלוש קדנציות. שתי קדנציות מטעם העולם הזה כוח חדש, וקדנציה אחת בשלי. מאז הוא לא נח לרגע. הוא שמו קשור בתנועות מהפעולה השמית, דרך המועצה הישראלית למען שלום ישראלי פלסטיני, ועד גוש שלום, וזה רק על קצה המזלג. שלום אורי אבנרי. שלום. תגיד לי קודם כל, איך הגיע הלמוט אוסטרמן לאורי אבנרי? את השם הפרטי החלפתי עוד כשדרכתי על אדמת ארץ ישראל. אבל לא לאורי בהתחלה. לא, הוא עבר כמה שלבים עד שגיע לאורי. אני את כל השם פרטי ומשפחה החלפתי ביום אחרי יום הולדתי ה-18. זה בכלל היה בלתי נתפס. להישאר עם שם לועזי. זה שנראה היום אנשים שמדברים כל היום על לאומיות, נשארים עם שמות רוסיים ואוקראינים וגרמנים, זה עד היום, זה מפריע לי. כן. קודם כל יש לך הבעיה הזאת שאיש אומר לך את שמו, אתה מיד יודע את מוצאו. זה מפריע מאוד. אילו כולם היו מאמצים לעצמם שמות עבריים, אז היו כולם עבריים. ישראלים. כן. אבל איך הגיע אוסטרמן לאבנרי? אבנרי זה לא על שם אחיך שנהרג במלחמת העולם השנייה ששמו היה אבנר? כן. נכון, כן? וכאמור, רצנו למשרד המחוז הבריטי, ברגע שהגענו לגיל 18 כדי להחליף את השמות. את השמות הפרטיים החליפו מיד שבאו לארץ. כך ש... זה היה טבעי. כן. תגיד לי, איך הגעת כנער למחתרת, לאצ"ל? איך הגעת לאצ"ל? בשבילי זה היה מובן מאליו. היה פה יישוב עברי, גדול, שכבר עברנו 500,000, והייתי משוכנע שמגיע לנו, כמו לכל עם אחר, עצמאות. אני נכנסתי לאצ"ל כדי להילחם בבריטים. המלחמה שאצ"ל בערבים הפריעה לי מאוד, והיא גם הביאה לכך שאני פרשתי מאצ"ל, דבר שהיה מאוד לא רגיל, ואחרי זה 3-4 שנים. כאילו, מה גרם לך להבין שאצ"ל זה לא בשבילך? כן, אני התנגדתי, הייתי כבר בן 18 או משהו, התנגדתי מאוד לקו, שני דברים, גם לקו האנטי-ערבי של אצ"ל, אחר כך לחי שפרש מאצ"ל, לא היה כל כך קיצוני בתחום הזה. והדבר שני, הפריע לי המלחמה נגד ארץ ישראל העובדת. Aha. האידיאולוגית. אני... אבל אתה אז בפילוסופיה שלך היית רוויזיוניסט? בהתחלה, כן. אני מאוד התרשמתי מזאב ז'בוטינסקי,
כל יום שישי בבוקר רצתי לקיוסק לקנות את העיתון עם המאמר השבועי של ז'בוטינסקי. גם היום אני חושב שהיה איש גדול ואיש מאוד מושך גם מבחינה אינטלקטואלית. אבל התורה הזאת, האנטי-סוציאליסטית, הקיצונית, השנאה לארץ ישראל עובדת, השנאה לקיבוצים, השנאה לכל מה ש... אז היה בכל זאת הגרעין הרוחני של היישוב, כל זה הפריע לי מאוד. ועד שהגיע היום ש... אמרתי, אני לא יכול יותר, ולא לא בשבילי. כן. תגיד, ושואלי שמשון, הקומנדו של גבעתי, זאת יחידה שנשארה חרוטה בהיסטוריה הישראלית, אולי בזכות השיר שאתה כתבת עליה. השיר והספר, ספר, שני ספרים. אבל הספר העיקרי שהפך לבסלר, אני חושב... זה בשדות פלשת. בשדות פלשת, 1948. אני חושב ביחס לאוכלוסייה, באופן פרופורציונלי, זה נשאר רב המחר הגדול ביותר. בתולדות המדינה. והוא מורכב, חיילים אסור היה להם לכתוב ולפרסם. את הפקודת מטכ"ל מהראשונות, אני חושב. אני התעלמתי מזה, ואני במשך כל המלחמה כתבתי, שלחתי לעיתון, וזה פורסם. בכל מהלך המלחמה, הרשימות שלי פורסמו ב... עיתון הערב של הארץ, דאז, כל כמה ימים, זה היה בפירוש נגד החוקים, ומפקד החטיבה עזר לי לכתוב שהדברים יגיעו לעיתון. היו ימים ההם. ככה היית נראה אז, אה? זה אחרי הקרב הכי נורא של המלחמה, ליד נגבה, ואתה רואה, אם אתה מסתכל טוב, הבעת הפנים, הבעת העיניים, אתה רואה מה עבר עלינו באותם יומיים שלושה. זה מקום שנקרא איבדיס, שכמעט כל הלוחמים בו נהרגו, ואני לא הייתי שייך אליהם, אלא אני הייתי כבר בשולי שמשון, שרחבנו על ג'יפים, ובאמצע הקרב שלחו אותנו עם ג'יפים לאים חום הנפץ, או עם פגזים, להביא להם פגזים. זאת החוויה האיומה מסביב הפגזים של המצרים, ואנחנו, כוחנו היה במהירותנו. זאת הייתה הגנה יותר טובה משריון או משהו, אנחנו היינו מאוד מאוד מהירים וקלי תנועה. הגעתי לשם. אני חושב שנשארו שם 4-5 לוחמים במצב של פעולה. ואני זוכר את המחזה הזה שמולנו, ומאה מטר מולנו, הצבא המצרי התקדם לקראתנו, כמו בסרטים, בשורה במאה ה-18, שורות ארוכות, וכל זמן שעוד מקלחת אצלנו פעל, הם לא עברו את 100 מטר האחרונים. הייתה להם בעיה עם זה. הם נשכבו ו... ולא הגיעו בסופו של דבר. זהו, חזרנו לנגבה ועשינו פשיטות על הכפרים שמסביב נגבה שכבר לא קיימים היום. והיו ימים מרגשים. התמונה שראינו קודם הייתה תמונה של עצב, עצב עמוק, כמו שראינו במוצב הזה, במשלט הזה, שכבו הרוגים מימין ומשמאל, את הפצועים הוצאנו על הג'יפים שלנו, והכנסנו פגזים והוצאנו. הוצאתם פצועים. ושם גם קיבלתי תעודה של פחדנות. תעודה של פחדנות? כן. מה? למה? הייתי על הגבעה, הייתה הפצצה איומה, ופתאום
ראיתי מטוס מצרי. לאן לא היו מטוסים? היה מטוס מצרי מתוצרת אנגליה, ספיטפייר ממלחמת העולם. והוא התחיל לרדת עלינו, ואני אמרתי לעצמי, זה המבחן של אומץ לב. נשארתי, היו לנו מקלעים על הג'יפים, והג'יפ עוד היה במקום. אבל לא יכולתי לראות בו, אלא בעמידה. אז אני יריתי בו, והוא ירה בי. וברגע שהוא עשה את התנועה הזאת, בשביל להפציץ אותי ממש, אני נשקפתי בתוך התעלה. זה הפחדנות. זה מה שצריך לעשות. זה היה מבחן. אתה יכולת רק לפגוע בו כשהוא היה ממש מעליך, כן. אבל אתה יכולת לראות בו מלמטה. תראה, אחרי מלחמת השחרור... למה אתה קורא לזה מלחמת שחרור? זה לא שחרר שום דבר. איך אתה קורא לזה מלחמת העצמאות? היום אני קורא לזה מלחמת תש"ח. ונטרלי. בלי להתחייב. כן, בלי להתחייב. אבל לא, אני מעדיף מלחמת העצמאות, שזה השם הנכון. אוקיי. זכותך. תגיד רגע, כבר עבדת הרי אחרי המלחמה הזאת, עבדת שנתיים אצל גרשום שוקן בארץ. ואז, שנתיים אחרי קום המדינה, אתה משתלט על העולם הזה. ואני אף פעם לא הבנתי למה. כי מה חיפשת? חיפשת מקום משלך כדי שתוכל להוציא שם את הרעיונות שהבשילו אצלך במלחמת השחרור, נגיד? אני במלחמה כתבתי חוץ מעשרות הרשימות אלה שהפכו אחר כך לביסות פלשת, כתבתי כמה מאמרים, לא רפורטז'ות, אלא מחשבות. אוקיי. ואני כתבתי 3-4 מאמרים, מה צריכים לעשות אחרי המלחמה. ואלה היו מאמרים בזכות שלום, ברית ופיוס עם העם הפלסטיני. שאז היה נשמע כמו רעיון משוגע. הכחשנו שיש פלסטינים בכלל. אסור היה להגיד את זה. ושוקן, עורך הארץ, גרשום שוקן, קרא אותה, את המאמרים האלה וכתב לי, אני נפצעתי, שכחתי להזכיר, לקראת סוף המלחמה נפצעתי קשה. והוא כתב לי מכתב לבית החולים, שכאשר אני, אם וכאשר אני אחלים, שאני אבוא אליו. וכך היה, והתחלתי לעבוד בארץ, הייתי כותב את המאמרים הראשיים, והוא קיבל את ירי על סמך המאמרים האלה, ואז הוא התחיל לצנזר אותי. לצנזר? לצנזר. מאמרים שהוא כן פרסם, יש מאמרים שהוא לא פרסם, וזה לא מצא חן בעיניי. ואני... תוך כדי שעבדתי בארץ, אני גם עזרתי לאורי קיסרי לערוך את העולם הזה. שאז היה שבועון כזה נחמד, לא מזיק לאף אחד. כן, גם קטן כזה. קטן, ומכיוון שאורי קיסרי היה ידיד של שוקן, הוא השאיל אותי פעם בשבוע לעשות את העריכה הטכנית של העולם הזה. ואז אורי קיסרי יום אחד נמאס לו, הוא הציע את העיתון למכירה לשלושה, לעזריאל קלבח ממעריב, גרשום שוקן מארץ, ואני באופן אישי. ואני חטפתי את זה. ועזבתי את הארץ. הוא כעס עליי שהוא עד סוף ימיו לא דיבר איתי ולא ענה לי שלום, חוץ מפעם אחת. ואני התחלתי לערוך את העולם הזה. למה העולם הזה? למה לקחתי את זה? שתי סיבות. א', אני התנגדתי למשטר של בן גוריון מיום הראשון שקמה המדינה. כן. טוטלית. כן. לאורך כל החזית. באופן מיוחד לגבי השלום עם הערבים, אבל למעשה לאורך כל החזית. ודבר שני, היה לי בראש עיתונות
מסוג לגמרי אחרת ואחר מאשר הייתה אז שרת בארץ. עיתונות בארץ הייתה משעממת. מפלגתית היא הייתה, נכון? מה? הוא בא ככולה, הייתה אז עיתונות מפלגתית, כי כמעט כל מפלגה היה לה עיתון שלה, נכון? כן. כן. דבר היה של ההסתדרות, זאת אומרת של מפא"י, על המשמר של מפ"ם, למרחב אחדות עבודה, כל העם של מק"י, כן, על הבוקר של חירות וכן הלאה. לא, הבוקר של הציונים כללים. ו... היה עיתון חירות. המשקף, כן. כן. וכולם יחד הייתה להם תכונה אחת משותפת. הם היו משעממים עד מוות. הם הביאו לארץ את המסורת העיתונאית הגרמנית, הפולנית, וגם שם העיתונים יומיים היו... משעממים. משעממים, בצורה שלא תתואר היום. כן. ואז אפילו כשקם מעריב מידיעות אחרונות, עיתוני ערב, הם היו משעממים. ולי בראש היה, הייתה עיתונות לגמרי אחרת, אמריקאית, אנגלית, אנגלוסקסית, גילו עם... חכה. עיתונות מגלה. חכה פה רגע. אני רוצה על העולם הזה להקדיש איתך חצי שעה נפרדת לדבר על העולם הזה. אני רוצה להתקדם טיפה קדימה עכשיו, כי באיזשהו שלב אתה הגעת לכנסת. ואם אני זוכר נכון, קראתי באיזשהו מקום איזה רעיון איתך, שפעם אמרת שהמטרה שלך להגיע לכנסת היה... כדי להילחם בחוק לשון הרע. כי זה החוק שהכי הפריע לך בעולם הזה. זה נכון? זה נכון על פני השטח. אני מהרגע שיצאתי מהצבא, הייתה לי הברירה, או ללכת לעבוד בעיתונות, או להקים מפלגה. הנטייה שלי הייתה להקים מפלגה למען האמת. כבר אז? מהרגע הראשון שקמה המדינה. אני כאמור התנגדתי לבן גוריון התנגדות טוטלית. אבל כשבדקתי את העניין, הבנתי שזה בלתי אפשרי. להקים מפלגה זה דבר מסובך, זה דבר קשה. לא היה לי שום אמצעים. לא הייתה לי גרוש אנשים, חוץ מה... תגמול שקיבלתי בשביל הפציעה שלי. מאגף השיקום של משרד הביטחון. ובכסף הזה קניתי את העולם הזה. החלטתי שמשני הדברים, הדבר המעשי זה עיתונות. עיתונות על מנת להילחם. בבן גוריון. בבן גוריון. ובסביבתו. כל הממסד והמשטר הזה. וככה עשיתי, ואז אחרי 15 שנים שלחמתי בן גוריון על סכינים, על יותר מסכינים, אקדחים, ואז בן גוריון השאיר אחריו, כשהדיחו אותו, הוא השאיר אחריו הצעת חוק, חוק לשון הרע, שנתפרה לחלוטין בשבילי, בגלוי. איך יודעים? איך? הייתה בחוק רשימה של האחראים שאותם אפשר לתבוע. על פי החוק הזה. על פי החוק הזה. ובין כל הזה, עורך, מול, עורך, מדפיס וכו', היה דבר אחד שנקרא ראש מערכת. ראש מערכת לא הקיים, זה תואר שאני המצאתי בשביל ידידי שלום כהן. והעולם הזה. ידידך לשעבר. לשעבר, מאוד לשעבר. והיה ברור לחלוטין שזה מכוון לשתק, להשתיק את העולם הזה. וזה נתן לי גם את הדחיפה הסופית לנסות לעשות דבר שלא היה לו תקדים, להקים יש מאין. מפלגה. מפלגה וללכת לכנסת. אבל זה לא רק נתן לי את ה... את הדחיפה, זה נתן לי גם את הסיכוי, מפני שקוראי העולם הזה היו קשורים לעיתון בצורה שהיום קשה לתאר. הם היו מסורים בלב ובנפש. אני גם התייחסתי אליהם, לא כעיתון, לא לקוראים, אלא
כשותפים בפעולה. הנה, יש לנו פה תמונה זה היום שלך, הראשון. היום הראשון בכנסת, לא, עם בן גוריון. זה הכנסת הקודמת. מה שאתה רואה פה זה... בבניין פרומין, כן. פרומין, כן. מה שאתה רואה פה זה בן גוריון היה, לפני שנבחר יושב ראש הכנסת, מנהל את הישיבה הראשונה, וכאן חברי הכנסת. זקן חברי הכנסת. בן גוריון היה זקן חברי הכנסת, וקראו לו מכיסאו, לבוא לדוכן... לנהל את הישיבה הראשונה. השפרוש נהל את הישיבה. בדרך הוא עבר, מוכרח היה לעבור על פניי. ואני תמיד אומר, זה כמו שאדם עיקר בפעם הראשונה בא לגן חיות ורואה קנגרו, אומר לו, אין דבר כזה. אין חיה כזאת. אין חיה כזאת. הוא כאן, יש פה תמיהה, מה האיש הזה עושה פה? איך הוא הגיע הנה? כן. למרות המשקפיים. למרות המשקפיים. כן. אז באמת, אז באמת בגלל החוק הזה, להילחם בחוק לשון הרע, הגעת לכנסת. כן, זה אפשר לי להגיע לכנסת. המלחמה בחוק הזה. אבל לא זה הדבר היחידי שעשית בכנסת. לא רק בחוק הזה נלחמת. פה, בכנסת הזאת. עוד לפני שהגענו לכנסת הזאת, בכנסת הקודמת, אני מהרגע הראשון בכנסת לחמתי בממשלה, במשטר, בבן גוריון בקיצור, לאורך כל החזית. החל בשחיתות שהתחילה אז להרים ראש, הפרדת הדת מהמדינה, הכלכלה, לא הייתי אף פעם סוציאליסט קיצוני, אבל אני בא צדק סוציאלי. וכבר אז, היה לי עניין מאוד מאוד קרוב ללב. זה עניין הסכסוך שנולד אז בין אשכנזים למזרחים. למה זה היה קרוב ללב? אני לקראת סוף המלחמה הפכתי לממקף. מפקד כיתה. וקיבלתי, היה לי, יכולתי לבחור בין כיתה של פולנים או של מרוקאים. בחרת מרוקאים. הבחירה הראשונה היו בולגרים. הם כבר נגמרו. כשאני באתי, כבר לא היו בולגרים שאפשר לקחת אותם. אז אני בין שניים אלה בחרתי במרוקאים. זה היה מאוד קשה, מכיוון שא' הם לא הבינו עברית. ואני לא הייתה לי שפה לדבר איתם, אז עד כמה לא ידעתי כל כך צרפתית. ותלך, תסביר שרימון יד יש לו מסלול ישרה, ושכחתי כבר, זווית נפילה חדה. לך תסביר את זה לאנשים... שלא החזיקו רובה בחיים. שלא ידעו כמעט מילה עברית. והיו לי איזה 8 מרוקאים, 3 טורקים, ובאמצע היה משהו מצרים ועיראקים. כשאני נפצעתי, שכבתי ממש תחת מקלע מצרי, במקום שנקרא היום קריית גת, וזה היה, להוציא אותי משם, זה היה משימת התאבדות, ו4 מרוקאים, מהכיתה שלי הוציא אותי. ונשארתי בקשר איתם, ואני ראיתי... ודרכם למדת את קשיי החיים של, של המרוקאים באותם שנים? כן, כן, אני... תראה, אלה היו בחורים נהדרים, שבאו לארץ בלי המשפחות שלהם, הם באו להילחם. היו מאוד מודעים לזה, פעם אחת קיבלנו פקודה לנסוע לראשון לציון, ו... להתאים מסעית בחול בשביל להרחיב את המחנה. ואנחנו באים לשם, וביקשתי מהם לרדת, נתתי לכל אחד עת חפירה, ואמרתי, זורים לא, אנחנו באנו להילחם, לא בשביל לעבוד. מהר חשבתי מה לעשות, אמרתי, אתם צודקים, זה היום די חם בקיץ. אמרתי, אתם צודקים, יש פה עץ, תשבו בצד של העץ, ותנוחו. לקחתי את... חפרת.
שלום כהן שייתי גם לקח עד והתחלנו לחפור, ולאט לאט הם קמו זה אחר זה והתחילו לעבוד. היחסים היו, צריכים היו להבין אותם, זה היה פסיכולוגיה לגמרי אחרת. כל פנים נשארתי דבק בנושא הזה. כן, כל השנים. המזרחים. אבל תשמע, אני כאן חייב לעצור אותך בגלל סיבה מאוד פשוטה, כי נגמר לנו הזמן. רע מאוד. רע מאוד, אבל אנחנו עושים איתך עוד תוכנית, שבה נתרכז בעיקר בעולם הזה, אבל לא רק. אתה מסכים? מסכים. אז תודה רבה לך על הדברים שאמרת כאן. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. אנחנו נשוב עם אורי אבנרי לעוד תוכנית אחת, גם בשבוע הבא. בינתיים שלום רב לכם.